פשוט מורה ורבותיי, קהל קדוש, השם עליכם תחיו. פשוט הרב נמן, הרב אוריאל, היקר, איפה הוא? האבא של הרב אוריאל, מאיר שוורץ היקר ידידי, משפחת שוורץ היקרה, שאצלהם זה מסורת. לא יודע אם סיפרת עליהם מאיר, אבל סיפרת לי אתה. שאבא שלך היה מלמד בר מצווה, והיה לכם פעם הפגנה מול הבית. יותר מדי טוב, אבא שלך הצליח. אז אני רוצה לומר לכל המלמדים, שעד שלא עשו לכם הפגנה מול הבית, לא יצאתם את דוח הבת משפחת שוורץ. אני אסתדר, אסתדר. תן לי, שלום. האריזון כותב שיש הבדל, באדם יש מדרגות, נפש, רוח, נשמה. כשאדם נולד, מתגלית בו הנפש, כשהוא בר מצווה, הרוח, כשהוא בן 20, הנשמה. תוספת, כשאתה אומר תוספת רוח, זה מדרגה רוחנית, קומה רוחנית נוספת נוספת באדם. שלקומה הזאת יש גם ביטוי פיזי. בגיל הזה, בגיל 13, הגוף מתפתח, היצרים מתחזקים. אנחנו יודעים שזה הגיל שבו אדם כבר יכול להתחתן. ובד בבד עם ההתפתחות הרוחנית, אנחנו רואים יודעים את זה, באה גם כאן התפתחות הפיזית, בחינת את זה לעומת זה עשה אלוקים. והמשימה שלנו היא לפי גודל העוצמה הפיזית, ככה לתת לילד עוצמות רוחניות, שישתמשו בכוחות היצירה הזאת לטובה. זאת אומרת, אם פעם הייתה הכנה לבר מצווה, ללמד את הילד לקרוא את הפרשה ולומר את הדרשה, היום ההכנה היא אחרת. לא בהכרח שהוא יקרא את הפרשה או שהוא יקרא את ההפטרה, אלא ההכנה היא משמעות לחיים. אני הרבה פעמים שואל נערי בר מצווה שמגיעים אליי לברכה, שואל אותם, תגידו לי, מה אתם חושבים לעשות בחיים? כמעט תמיד, התשובה היא, לא יודע. ואני מנסה קצת לשאול, מה הכישרונות שלך? לרוב התשובה היא לא יודעת, לפעמים כן יודע. אבל אם אני טיפה, ממש בקלילות, שואל כמה שאלות, אפילו אפשר לראות אפילו על הפנים. אתה שואל את האבא, את האמא, אתה רואה מה הכישרונות של הילד, אתה כבר אתה יודע, וזה מאוד משמעותי. משמעותי לכוון את הילד למקום שבו כוחות היצירה שלו יפעלו. אז נכון שלא תמיד ההורים הם תואמים איתנו, אבל זה אחד הדברים שאנחנו צריכים לעשות, כי הרוח נכנסת בו גם איתך או בלעדיך. הוא מתבגר איתך או בלעדיך. הוא צומח איתך או בלעדיך. כוחות היצירה שלו, היצרים שלו צומחים, וגם הגדלות והאחריות והיכולת לקנות ולמכור, וכל הדברים שמתווספים באדם בגלל שאז קורים איתנו או בלעדינו. כל מה שאנחנו עושים בגיל הזה זה להפוך את ההתבגרות שממילא קורית להתבגרות מודעת
וממלא מכוונת. זאת אומרת, לבוא לומר לבן אדם, אנחנו מראה שלך, אנחנו נעזור לך להכיר איזה עוצמה נכנסת בך בתקופה הזאת. מה זה רוח? מה זה רוח? מה זה נפש? מה זה רוח? מה זה נשמה? כולנו מכירים את הביטויים האלה מהעולם הפנימי. שוב, אם אנחנו בסמיכות ליום ההילולה של הארי, אז אנחנו מכירים מה שכתוב במדרש, והיפך באפיו נשמת חיים, והי האדם נפש חיה. מה שהשם מנשים את האדם הראשון, אז זה נשימה, נשמת חיים. אבל כשזה נוחת בתוך האדם, והיה באדם, אז כתוב, והיה אדם לנפש חיה. האדם עצמו הופך להיות נפש חיה של כל העולמות כולנו, כמו שמסביר נפש החיים, שהספר הזה נקרא על שם הפסוק הזה. כן? והיה האדם לנפש חיה, האדם הוא החיות של כל המציאות. הרוח זה מה שמעביר את הנשמה אל הנפש, כן? וזה מה שהוא מקבל. הוא מתחיל להתקרב יותר אל הנשמה. הוא במקום להיות מרוכז בעצמו, כן? הוא הופך להיות יותר פתוח, יותר... יש בו, קורה פה משהו. איך עושים את זה? באמת, לא כל כך קשה לעמוד על התוכן הפנימי של בן אדם. זה לא מלאכה קשה מדי. זה עלול להישמע כמו אבחון מקצועי, בטח שצריך הרבה אבחון. אבל זה לא כל כך קשה לראות ילד, אם אתה מדבר איתו קצת, מדבר עם ההורים שלו קצת, ולתת לו חלום. לתת לו חלום, ואתם בוודאי יודעים ש... יותר קל להגשים חלום אם זה תופעה ציבורית. אני כמעט תמיד מדבר עם ילדים ואומר להם, תסתכלו מה היה כשאבא שלך היה בר מצווה. איפה עמד עם ישראל כשאבא שלך היה בר מצווה? ואיפה עם ישראל עמד היום כשאתה בר מצווה? ואיפה עם ישראל יעמוד כשהבן שלך יהיה בר מצווה. אז כשאתה אומר לו בפני עצמו, איפה, מה יקרה בעוד 30 או 40 שנה, הוא לא יודע לומר. זה נראה בעיניו חלום באספמיה. אבל כשאתה מראה לו את המהלך שעם ישראל עבר, מאז שאבא שלו היה בר מצווה, לאז, לגיל שהוא בר מצווה, אז הוא רואה את הצמיחה המופלאה, את ההתקדמות המופלאה שעם ישראל עבר מבחינה רוחנית, מבחינה גשמית, מבחינת מעמד בין אומות העולם, מבחינת כלכלה וחקלאות והכל. את הצמיחה, מבחינת העלייה, איפה היינו אז, איפה אנחנו היום. כל ספר הנבואה. כל הנבואות שמתגשמות. וכשהוא רואה את זה, אתה אומר לו, אתה רואה את התהליך שעם ישראל עובר? אז גם אתה תהיה חלק מתהליך צמיחה. בין אם תשב שלום זרועות, ובין אם אתה תהיה פעיל. אבל למה לך להיות צופה? עם ישראל חי, צומח, מתפתח, מפליא לעשות. יש תהליך פלא בעם ישראל, שלא קרה 2,000 שנה, וקורה. הנה תראה את אבא שלך, הנה תראה את סבא שלך. איפה סבא שלך עושה בר מצווה? לחלק מהילדים, סבא, בר מצווה, היה באושוויץ. לחלק מהילדים, סבא בר מצווה, בכלל ידוע, לא חגגו את זה בכלל. וכשהוא חוגג את זה, זה עולם אחר. תראה איזה צמיחה. אבא, העולם עבר מאז שסבא שלך בר מצווה, לאבא שלך בר מצווה, שאתה עושה בר מצווה, תראה איזה יופי. ואנחנו סך הכל הולכים להיות שותפים באותו מהלך. שותפים באותו מהלך. באותו מהלך שממילא כבר קורה. ממילא שמתפתח.
כשאתה אומר, אתה מראה לילד את המהלך הפלאי הזה, אז גם כשהוא בן 13, הוא מסוגל לראות. כשהוא מסוגל לראות, הוא מבין שזה כבר התהליך שממילא מתרחש, יותר קל לא להיות שותף. וואו, אנחנו בשעה גדולה. אנחנו במציאות כל כך מיוחדת. אז גם אני אהיה שותף. זה חלק מהברכה שאנחנו אומרים אותה בכל שבת ובחג. אנחנו אומרים, יש לנו ברכה שאומרת, קדשנו במצוותיך, רצינו במנוחתנו, קדשנו במצוותיך, שים חלקנו בתורתך, בתורתך, שההדגשה היא על חלקנו, וכולנו מכירים את מה שכותב האריזל, שהוא היה רגיל לומר לכל אחד מתלמידיו, מה חלקו, איזה פסוק הוא צריך לעיין בו, על מה הוא יחלום בלילה, איזה פירושים תלמד נשמתו בלילה הזה, כאילו להיות קשוב לתפקיד שלי, ובמיוחד התפקיד שלי היום. כאילו, מה היום נכון? מה היום אני אלמד? איזה חידושים עכשיו נובעים בעולם? המעל המתגבר שלי, איזה מים הוא ינביע היום? איזה פירושים אני אשמע בלילה? והיה אומר להם, להרער בו איזה פסוק וללמוד את הפסוק, כי בזה, כי זה עכשיו, זה כל השם דובר בי, מילתו הלשוני. והיה מדגיש להם את חלקנו, שזה חלק משמח נפשנו בישועתך. וחלק מתאר ליבנו לעובדך באמת. זו הברכה שאנחנו מברכים בשבת, הבקשה היחידה בתפילת 18, שהיא לא תמצית הברכות של ימי החול, אלא היא קומה נוספת מימי החול. כי בימי החול אנחנו מבקשים, אתה חונן לאדם דעת, תן לנו. תן לנו טוב, אבל אדם יכול להיות לו טוב, הוא לא שמח בו, הוא לא שבע ממנו. אדם הקדוש שלו יכול להביא ישוע, צמח דוד עבדך אמרה תצמיח, אבל אנחנו לא נשמח בו. יכול להיות שקדוש שלו יזה מים טהורים, וזה לא יתאר את ליבנו, כי אנחנו נהיה מטריה. זאת אומרת, יכול להיות שדברים האלה קורים, ואנחנו אדישים אליהם, כמו שהיה ביציאת מצרים. ביציאת מצרים, עם ישראל חווה את כל החוויות המדהימות האלה של יציאת מצרים, והוא לא רואה אותם. כמו שהפסוק אומר, ונתן השם לכם לב לדעת ועיניים לראות ואוזניים לשמוע עד היום הזה, וכשהם זוכים לפתוח את העיניים, את הלב, את האוזניים, אז נכנסים לארץ ישראל, כמו שאומר הקדוש ברוך הוא לישעיהו. פן יראה בעיניו ובאוזניו ישמע ולבבו יבין בשעה ורפא לו. שכשאדם קולט, רואה את מה שקורה, שבענו מטובך, שמח נפשנו, הוא שמח בישועה שקורית ממילא. הוא לא אדיש, הוא לא רוצה חצילים קישויים ושומים. הוא שמח בישועה, הוא רואה, שומע והלב מבין ושעה ורפא לו. שעה ורפא לו אצל ישעיהו הכוונה נגאל. כי אם זה לא, ריחק השם את האדם ורבה עזובה בקרב הארץ, תפקידנו לפתוח את העיניים, את האוזניים ואת הלב. כשאדם רואה את מה שקורה סביבו, אז הוא מקבל כוח. הוא מקבל כוח שכשעם ישראל פתח את העיניים, את האוזניים ואת הלב, אז הוא יתגבר על המחסום של חטא המרגלים. כל עוד הוא לא פתח את העיניים, הוא פחד מהענקים. הוא יסתובב במדבר 40 שנה. רב לכם סוב את הער הזה. מסתובבים כל הזמן, סביב אותו ציר, הלוך ושוב. כמה כבר אפשר ללכת ממצרים לארץ ישראל? 11 יום זה הדרך, מקסימום. 40 שנה? זה סתם סחור סחור. סחור סחור עד שתקלוט מה קורה סביבך. כשקולטים מה קורה סביבנו, פתאום יש כוח. הענקים כבר לא סופרים אותם.
וזה קורה לכל אחד מאיתנו. כשילד קולט, איפה הוא חי? פתאום כל היצרים שלו הופכים לכוחות יצירה. פתאום הוא מרגיש שותף. פתאום הוא חלק מתהליך. חלק ממהפך. יש לו שליחות. מה, אני אפסיד? זה התפקיד שלנו. התפקיד שלנו על הדבר שממילא קורה. להיות מודע לו. ובאמת, אני המון פעמים רואה את זה. לפעמים אפילו בכאב. אני פוגש אנשים כל כך מוכשרים, שלא מודעים לכישרונות שלהם, ועושים שטויות. פשוט, לפעמים אתה רואה את זה, בא לך לקרוא. ילד כזה מוכשר, אין לו טיפת אמון בכישרון שלו. ואתה פשוט בוכה. אני בעבודתי, לא יודע אם 50% מהעבודה זה, אבל חלק ניכר מהעבודה זה. שאנשים לא מודעים לגודל התפקיד שלהם, לגודל השליחות שלהם, לגודל האחריות שלהם, לגודל היכולות שלהם. לא מודעים. לא מודעים, אם אלה מתנהלים בזלזול ובבזבוז. ואני בטוח שכל אחד, זה נכון כלפי כל אחד מהתלמידים שאתם מלמדים אותו. אם רק תתנו בו אמון, תלמדו אותו להאמין בנשמה התורה שבקרבו. תלמדו אותו, לפני שאתם מלמדים לקרוא בתורה, תלמדו אותו להאמין שצלם אלוקים בקרבו, שנשמת רוח אפיו של הקדוש ברוך הוא בקרבו, שיש בתוכו כוח שמימי. הוא לא סופרמן, אבל כל אחד רוצה להיות סופרמן. כל ילד. למה רוצה להיות סופרמן ולעוף ככה בשמיים? מאיפה בא לשיגעון הזה? זה בא לו מזה. עכשיו הסופרמן זה בדמיונות. וצריך להנחית את זה לקרקע. כן, יש לך משהו פלאי בתוכך. בעבודה, בזיעה. לא בסופרמן, תצליח לעוף. לתת בו אמון, לתת לו להאמין בעצמו, לתת להורים להאמין בו. ויורשה לי ככה אחר המחילה לומר, שגם אתם תאמינו בעצמכם. שיש לכם שליחות פלא פלאים. פלא פלאים. אם היה פה עכשיו עומד הרב אליהו, היה מבקש מכל אחד מכם ברכה. הוא ככה היה אומר. למה? כי הוא אמר, כתוב, כל מי שמלמד בין חברו תורה, אפילו הקדוש ברוך הוא גוזר גזרה, הוא מבטלה. שנאמר, אם תוציא יקר מזולל, כפי תהיה. אני זוכר שהיינו ילדים, שאלה אותנו, מה הכוונה כפי תהיה? מה פשט כפי? פשט, מה כבר כפי תהיה? תהיה כמוני. אפשר לומר דבר כזה בכלל. שאתה מלמד תורה כמו הקדוש ברוך הוא, כפי תהיה, אז אתה יכול קצת להוריד ווליום, ולומר שהפה שלך כמו הפה שלי. גם זה, גם אם אתה מצמצם ואתה מגיע לשם, זה נורא, נורא, נורא. מה? כפי תהיה? אפילו הקדוש ברוך הוא גוזר גזרה, הוא מבטלה? כן, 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 כן. ממש ככה. הגמרא אומרת, אתם פה יכולים לבטל גזרות. הרב אוריאל, אתה שמעת? אתה עושה פה בדין, תבטלו גזרות. כפי תהיה. מה מפורש? פסוק מפורש. למה? כי זה הדבר, אומר הקדוש ברוך הוא, מה שאתה עושה, זה הדבר הכי חשוב שיש. מה יותר חשוב מזה? אם יש אבא, תחשבו רגע, שהבן שלו
ירד מדרך הישר. לא עלינו? סמים. ובא מישהו, ומחלץ את הבן שלו מהסם. מה האבא יעשה בשביל הבן הזה? בשביל האדם הזה? הכל! אתה מוצא את הבן, אני לא הצלחתי. אתה מוצא אותו מהסם? כך, הכל, אוטו, דלק, מכונית, ישראכרט, דלקרט, כך, הכל לזה, פזומט, הכל, מה שאתה צריך, רק תטפל בבן שלי, תוציא אותו מהבוץ, לא, ככה, לפחות, כמה אתה צריך, משכורת לחודש, כך, גם בונוס, מה שאתה רוצה, רק תרוץ, תעשה, שלא תעשה שום דבר חוץ מזה, רק תטפל בבן שלי, נכון? כך אומר הקדוש ברוך הוא, אתם מטפלים בבנים שלי, מה אתם רוצים? דברו. דברו, קחו, קח, מאוד, קחו, כפי תהיה, זה מובן, זה מובן. אני ממש מודה לכם שהבאתם אותי לפה, רב מאיר היקר, תודה, רב נאמן, איפה אתה? תודה, על הזכות. ברכו אותי אם אפשר. נו? תודה. שנזכה ללמוד מהרב. לא, תברך אותי, לא אותך. אחי ורעי, אני בא לפה לגלות לכם את המעלה שלכם, את מה שחז"ל גילו את המעלה שלכם, את מה שאבא לימד את המעלה שלכם. שתבינו כמה ערך יש למה שאתם עושים. אני מניח שאתם מקדישים את כל הזמן שאתם יכולים. מה אני יכול להגיד לכם? זמן אתם מקדישים? כל עצמתי תאמר. עם כל העוצמה שאתה יכול, תעיף הילד. תן לו כנפיים. תן לו. תן לו, תן לו אומץ, תן לו כוח, תן לו אמון. כי לפעמים הורים מרוב טוב, מרוב רצון שהבן שלהם יצליח, או שאוכלים לו את הלב, או לפעמים הם, יש הורים שהם פשוט לא מתייחסים לילדים. כל היום הם מול המסכים. ואם ההורים לא תמיד יודעים איך לחנך בדור הזה. ולפעמים הפעם היחידה שהילד נפגש עם מישהו שמסתכל לו בעיניים ואוהב אותו, אוהב אותו, אוהב אותו, מאמין בו, מתייחס אליו, מכבד אותו. לפעמים, בדור הזה, שלפעמים אם אדם מוזן מטלוויזיה, בשבילו אדם דתי, זה יכול להיות הדבר הכי רחוק בעולם. אני אסיים בזה סיפור קטן. לפני חודש, עשינו הלל בישיבה בצפת, כמו שרב אוריאל עושה במערת המכפלה, עם כלי נגינה, שמח כזה. והגיעה איזו אישה אחת, שמאל, גרה פה, אני חושב, בקריית אונו, מירי מסיקה. שלחתי אותה אליך. היא באה לישיבה, הייתה שם בעלה, התחילה לבכות. פשוט לבכות. מהתרגשות. אחר כך היא באה אליי הביתה. ישבה 4 שעות, כל הזמן בוכה ומתלהבת ואומרת, אני לא מאמינה, איזה אור, איזה שמחה, איזה קדושה. מה שהיה שם בישיבה, זה לא יאומן דבר כזה, לא ראיתי בחיים דבר כזה. איזה... אומרת, כל השמאלנות שלי נפלה. כשראיתי את האור הזה, ומה סיפרו לי? סיפורים, בואי, גיבל, מה... איזה סיפורים שמעתי עליכם. ואני בא ורואה בדיוק הפוך. אבל... וזה... ולפעמים המפגש של הילד איתכם, זה המפגש שלו עם האור. וכמה שהמפגש יהיה יותר מאיר, ויותר אמיתי, ויותר מלא יראת שמיים, ומלא אהבת השם, ומלא אוהב את הבריות, זה יהיה לו לכל החיים. אי אפשר להפריז בחשיבות
העבודה שאתם עושים. קודש קודשים. פשוט כזה. אין מילה אחרת. זה לא רק פרנסה, לא יודע אם יש בזה פרנסה, סתום אין בזה פרנסה, אבל אם יש, מותר לכם לקחת פרנסה, אבל זה לא העיקר. העיקר זה פשוט כפי תהיה. שליחות של הקדוש ברוך הוא. הדבר הכי טוב שיש. אז זהו. אנחנו רוצים לברך פה את כולכם. אני אברך אתכם, נראה לי מוגזם. אולי תפרחו אותי, יותר פשוט. שהקדוש ברוך הוא יזכה אתכם, שהדברים שלכם יוצאים מן הלב ונכנסים אל הלב. שהדברים שלכם יתקיים בהם כל מי שיש בו יראת שמיים, דבריו נשמעים. שהדברים שלכם יהיו כולם לשמה. שתזכו שהדברים שלכם יעוררו את הלבבות, יחיו את הנשמות, יאירו את האור של התלמידים שלכם, יצמיחו אותם, יפריחו אותם, תשקו אותם, שיצמחו, שיהיו פרחים של עם ישראל, ויתקיים בכם האהבה הגדולה של הקדוש ברוך הוא, שאומר כל מי שמוציא הכר מזולל כפי תהיה, אמן ואמן.